עלה לי תוק הבוקר עם כל העולמות עם העדכון החדש. סליחה על כל הרעשים, כי זה אבא שלי מדבר בטלפון. אז קיצר, אני אפתח את זה איתכם, אם אין לכם את זה עדיין, אז אל תראו את זה. אולי אתם רוצים שיהיה לכם הפתעה, למרות שאני כבר ראיתי סרטון על זה, אבל אני חייבת לראות כבר. רגע, אני צריכה למחוק את זה, לעשות X. יש. אז דבר אחרון שקצת מפריע מתחת, אם אתם רואים שכתוב עליו מוד, כן? אז אני חייבת לראות, כאילו ממש חמור, זה כאילו לא הביאו עם זה מקום, אבל יש לי מקום לעשות עם זה, כי ראיתי על זה סרטונים. אבל יש מישהי אחת שראיתי שהיא עשתה בכלל בדירה עבודה. סליחה באמת על הרעשים, אבא שלי מדבר בטלפון. אז באמת אל תתייחסו, כי אני צריכה להתאים ואין לי כוח להיות בחדר שלי. אז רגע. קיצר, אני אחזור אליכם שיסיים כל הבלגן הזה. אוקיי, אני אעצור. אז קיצר חברים, אני אראה לכם על מה דיברתי. שיט, אני לא יכולה. שואבים אותי, אני אומר לך, היום ברקוך כאן, אז היא עשתה את זה, אבל אני עושה את החנות הזאת של הבית קפה. זה. כן, אני מקווה שתהיה בשיחה. זה אני בונה. מקווה שבשבת... כי זה המקום נראה לי הכי טוב שיש. כאילו, הכי טוב לעשות את זה. ואני אכנס. בכל מקרה, מה שאני... טוב, אז חזרתי. עכשיו אני אראה לכם איזה דברים חדשים יש. אני ממש מתרגשת. יש לי כל הדברים החדשים. וארונות כאלה. שיטות בטוח יש. כן, תראו איזה יפה זה. מהמם. תמונות יש? כן, גם. יש גם חנות שאפשר לעשות כאן וכאן. אז קיצר, אני אראה לכם. יש גם פוסטרים חדשים. כן, הדברים הכי חשוב. יש פצצות אמבטיה, איזה יפות. יש את הקרמים האלה. יש כאן ספרי לדעתי, מה זה? לא שידוע לי. אני גם בקוף. כן, קרם. יש כאן עוד קרם כזה. ירוק. סגי אתמול היה אצל דודי. אז אני ממשיכה עם... יש גם את הדבר הזה. עוד קרם. לקרמים יש כאן. יש גם את זה, בוא נראה מה זה. שנייה. יכול להיות שזה הגיע לו עד כאן, אני עושה עם היד כאילו מעל הראש. יכול להיות שזה הגיע לו עד כאן, אבל... אז רגע. עכשיו שהכל יתפוסס, אני חושב שאפשר לסדר את זה. כן? כן, זה עוד קרם. לא, זה משוגע. אז אני רגע עוברת לחדר כי הרעש ממש מפריע לי. אז... לא, אני שונא שזה קורה לי. אז רגע. אני צריכה לעשות ככה. ואז נכנסים לשירותים ולדברים. אוקיי, יש גם סבון. ויש סבון כזה. ויש גם סבון כזה, שזה לא אותו דבר כמו שאני. מסתבר. יש גם קרם כזה. יש את זה שנראה לי זה טיפות עיניים או משהו. יש את זה שאני לא יודעת מה זה. יש גם את שתי אלה.
יש גם מסכה לפנים. זה שוב קרה לי. טוב, אז אני אסתדר. נראה לי אני הולך לחדר הזה. יש כאן מה זה? טיפות כאלה, לא יודעת של מה. יש כזה שאמור לשנות צבע שיער, אבל אני לא בטוחה שזה עובד. יש כאן עוד כאלה. יש כאן שפתונים, איזה חמודים. יש כאן נראה לי זה לקים. כן, זה לקים רוב הסיכויים. ויש כאן טיפות כאלה. סמקים, 1, 2, 3. כל מיני. וזהו. יש עוד דברים, אבל ממש חמודים. בסלון. גם הספות כאן, יש מקומות ישיבה, זה גם ממש חמוד. שום זה לא עושה לי את הקו האדום, הקו הלבן הזה. כן, זה לא עושה לי. אוקיי, לא נורא. לא חשוב. אומייגאד. אתם חייבים לעשות את זה עם כל העולמות. יש לי דרך. יואו, הנה ארנק. איזה חמוד זה. וואי, אתם חייבים את זה. זה כזה חמוד פשוט. אז מנורות. יש את אלה. שוב זה קרה לי. יש גם קופסאות. זה צבעוני כזה יפה. יש שקית כזאת, שקית כזאת, שקית כזאת. ושתי סלסלות. עוד קופסה ירוקה. ויש את זה, לדעתי זה לא, זה כאילו חדש. ונראה לי גם זה חדש, לדעתי. משחקים. כבר עשיתי את זה. אז כזה יש חדש. וואי, כן. אוקיי, יש כאן מלא דברים. יש כזה שזה עושה מוזיקה. יש את הדבר הזה שאיתו מוכרים בסופר הזה. יש גם כזה חדש שלא חדש, וזהו כאן. עם עציצים בטוח יש, כן, יש כאן יפים כאלה. יש 3 לדעתי. 3, אני לא מבינה בזה. בלונים בטוח יש, כאילו הדברים שיש בלונים. מה, אין? לא, אין. אז בוא נראה אם יש בקטגוריות אחרות. כן, יש גם כיור. כן, יש את זה, שזה כאילו בגלל לשטוף ראש כאילו וזה. בוא נראה אם יש עוד דברים. מרן אין, אני יודעת. או שיש ואני לא יודעת אם זה חדש. בוא נראה אם יש משהו כאן. לא, אין. משהו בצביעה, בטוח יש. כן, איזה חמוד זה, אימא'לה. רצפה, יש. ממש חמודה. גם זה נראה לי חדש. וזה. קיצר, יש כאן מלא דברים טובים ואתם חייבים לקנות. אז ביי, ביי יוש. רגע, אני יוצר ביי יוש.